אז יש לכם זמן פנוי ואתם רוצים לעשות עם זה כסף? מצוין! אז איך מתחילים? אז קודם כל אתם צריכים להתחבר למערכת כדי שיראו אתכם במערכת. אתם צריכים להיות במצב אונליין. בשביל זה אתם צריכים להיכנס לסטטוס וללחוץ על הכפתור הירוק של סמים. עכשיו, עסקים יכולים לראות אתכם ברשימה שאתם מחוברים, ללחוץ עליכם ולהזמין אתכם אליהם. כשעסק הזמין אתכם, הגעתם עליו, אתם אוספים את המשלוח, אתם צריכים להקים עכשיו הזמנה חדשה. ולהקים הזמנה חדשה, אתם צריכים ללחוץ על הכפתור שנקרא הזמנה חדשה. חשוב לבחור את העסק עבורו, אתם עושים את המשלוח. תמלאו את כל הפרטים, עיר, כתובת, מספר קומה במידה ויש כל מה שרק אפשר. חשוב מאוד מספר טלפון של הלקוח, כי אותו לקוח מקבל הודעת SMS ברגע שאתם מסמנים שיצאתם אל הלקוח. כמובן ניתן לבקש תוספת מחיר, או אפילו לשנות את המחיר. צריך לציין את הסיבה לשימור או לתוספת, וכמובן בסוף לצלם את הקבלה, וחשוב מאוד שהכל יהיה ברור ולא מטושטש. מצוין, הנה הזמנה החדשה שיצר, ובמצב המתנה. עכשיו, כשאתם מוכנים לצאת אל הלקוח, אתם צריכים להעביר אותה למצב בהרצה, שאתם בדרך ללקוח. גם הלקוח יקבל SMS, וגם ההזמנה תהפוך למצב בתהליך. בשביל לעשות את זה, אתם צריכים ללחוץ על הכפתור של האיש הרץ. אבל, רגע לפני שאנחנו עושים את זה, בואו נעבור על שאר הכפתורים שיש מתחת להזמנה. הכפתור הזה פותח לנו את Waze ישר עם הכתובת של הלקוח. הכפתור הבא מציג לנו ישר את התמונה של הרחוב ושל הבית. במיוחד עכשיו בתקופה שה-GPS עושה בעיות, אנחנו פיזית יכולים לראות איפה נראה המקום שאנחנו צריכים להגיע אליו. הכפתור הזה מאפשר לערוך את ההזמנה, אתם יכולים לעשות שינויים, לעדכן כתובת וכו'. זה מאפשר למחוק את ההזמנה אם טעיתם או שאתם רוצים לבטל אותה, להתקשר אל הלקוח וכמובן לשלוח SMS. אז עכשיו כשאנחנו יודעים מה כל הכפתורים עושים, בואו נצא אל המשלוח. בואו נסמן את סטטוס של ההזמנה במצב שיצאנו אל הלקוח. אין דבר יותר מעצבן מלהגיע לכתובת לא נכונה. אז בשביל למנוע את הדבר הזה, כי חבל, באמת חבל על הזמן שלכם, חבל. זה תדגישו דקה לפני שאתם יוצאים על הלקוח להתקשר ולבטאות כתובת כדי למנוע את המצב הלא נעים הזה. מסרתם את המשלוח, עכשיו אתם צריכים לסיים אותו באפליקציה. אתם צריכים ללחוץ על הכפתור הירוק. שסיימתם. לסיום המשלוח ניתן להוסיף הערות או לצרף תמונה. לדוגמה, אם הלקוח ביקש מכם להשאיר את החבילה עבורו ליד הדלת כי הוא לא נמצא בבית, אתם יכולים לצלם את זה ולרשום בהערות שליח. בנוסף, במידה ושולם לכם על ההזמנה הזאת במזומן, אתם מסמנים ששולם במזומן ומצלמים את הסכום אותו קיבלתם תשלום. אז בואו נעבור לתכלס, בשביל מה אנחנו פה? בשביל הכסף. איך אתם רואים כמה הרווחתם ואיך אתם מבצעים משיכה. לחצו על התפריט בצד שמאל למעלה ותעברו לתשלומים. כאן אתם יכולים לראות פירוט כמה משלוחים עשיתם, כמה משלוחים ממתינים, כמה עשיתם השבוע, כמה זמין לכם למשיכה, כמה ממתין לאישור, כמה מזומן קיבלתם ומזה לקזז. תוכלו לעבור לפירוט עמלות ולראות את הסטטוס של ההזמנות המאושרות, של העמלות שמאושרות. אפשר ללחוץ על כל עמלה ולראות את ההזמנה. וכן אתם גם יכולים לראות את התשלום במזומן שקיבלתם מהעסקים. על מנת לבצע משיכה של כסף, תלחצו על בקשה למשיכה, וכאן אתם תוכלו לראות מה הסכום הזמין למשיכה, מספר ההזמנות המאושרות, וכמובן על איזה תאריכים של ההזמנות התשלום. ניתן לקבל את התשלום דרך ביט, העברה בנקאית או המזומן. חשוב מאוד לזכור שניתן למשוך עד יום עסקים קודם, כלומר, אם היום העשירי, ניתן למשוך עד התשיעי, אם היום ה-11, ניתן למשוך עד העשירי, עד יום עסקים שנסגר יום לפני. ובסיום אתם תראו את זה בבקשת המשיכה. זהו קרשים, תותחים, צאו, תעשו כסף, תעשו משלוחים, תעריקו בוכטות, וכמובן, תהיו זהירים בכבישים.